בימי רביעי אני הולכת למקהלת מורן. כל אחד מהמקהלה נכנס. אני אומרת לו שלום, היי או אהלן. אני אוהבת את מקהלת מורן. אני אוהבת במורן את ההופעות ואת השירים, כולם. אני פוגשת שם כל מיני ילדים. אני נהנית מכולם. בהפסקות אני מתחלקת עם הילדים בחטיפים. ילדה מקסימה ונבונה, ואנחנו מקוות שתמשיכי איתנו שנה הבאה. את ילדה מאוד שמחה וחייכנית, ושהגעת למקהלה, את לא ילדה רגילה. זה משהו שונה חל במקהלה, וזה היה ממש כיף להיות איתך. כשאת שרה זה באמת, כל פעם יש כזה מלא שמחת חיים, ורואים שאת שרה באמת מהלב. אני אוהבת לבוא למורן בגלל השירים וההופעות והילדים.